בבקשה הדס, את מוזמנת לחזור אל הפודיום. הדס קץ דחן, תנחת מושב אחר הצהריים, היא נורא ביקשה שאני לא אפדח אותה שוב, אבל אני אפדח אותה שוב. היא מהצפריות הכי פעילות בארץ, בעיקר בחינוך הדור הצעיר לאהבת הציפורים. אשת חינוך ב-47 השנים האחרונות, מגדלת דורות של אוהבי טבע וסביבה ודור הצפרים הבא כמדריכה ארצית במשרד החינוך. הדס מובילה את תוכנית חקר ציפורים וסביבה ביסודי. במהלך 13 שנות התוכנית הוכשרו מאות מורים לחקר סביבתי בדגש ציפורים. על הובלתה בחינוך לצפרות, הדס קיבלה הבוקר את הפרס על שם מוטי בכרי, והדס תבוא ותנחה את הטקס, את המושב מעתה. בואי בבקשה הדס, תודה. אז גדעון, אנחנו מאושרים לראות אותך כאן. תודה, אתה השראה לכולנו, התגעגענו. ועכשיו לא להגיד עליך דברים? אני מתחילה. פיקי איש שלום, מרצה במחלקה ליחסים בינלאומיים באוניברסיטת ירושלים. הוא גם ובעיקר צפר מילדות, בוגר חוג הצפרות הירושלמי, מצלם, כותב את הציפורים והצפרות בבלוג אישי, בפורטל הצפרות. ספרו מחברות הצפרות התפרסם בשנה שעברה בהוצאת פרדס. הוא ירצה לנו על הצפרות בזווית שונה, על מה זה להיות צפר. פיקי? עם האחבר, כשאני ללחוץ על ימי. צהריים טובים. כן, להיות צפר. אז קודם כל אני אתחיל שכשהתבקשתי, אז נתתי כותרת, כמובן זה תמיד קל, כמה חודשים לפני, ואז כשמתקרב המועד פתאום מבינים שצריך להכניס תוכן לכותרת, וזה מתחיל להיות בעייתי, אבל בואו נראה מה שעשיתי. האם הצלחתי להסביר מה זה להיות צפר. ודבר שני, אני צפר בערך מגיל 12, לפני 43 שנים. אני חושב שהייתי, גדלתי בחוג הצפרות בירושלים, מנחם אדר היה המדריך שלי, הוא יושב שם, הייתי עם גדעון פרלמן, פחות או יותר הייתי מעל יואב פרלמן, ועם עוד כמה אושיות צפרות. קצת התרחקתי מהצפרות וחזרתי והצפרות רדפה אחריי. אז הייתי ביום העיון השני או השלישי, היינו פה חבורה של נערים או ילדים, והנה 43 שנה מאוחר יותר אני מנסה להסביר לכם ואולי גם לי מה המשמעות של להיות צפר. כי יש את אנשי המקצוע, אלה שזו המקצוע שלהם, להם אין התלבטות, אבל מה עושה בן אדם כמוני שפרנסתו באוניברסיטה במקרה שלי או במקום אחר והוא צפר, הוא אוהב צפרים. אז קודם כל זו הגדרה היבשה של להיות צפר. מי שצופה בציפורים באופן סדיר, וזה תחביב לשעות הפנאי אצל רובנו, וכפי שאתם תראו גם אצל רבים מאיתנו זה הופך להיות קצת ספורט תחרותי, אבל זה לא... מה המשמעות? בסדר? ינשוף שדות. אני חושב שלהיות צפר, לא מספיק לצפות בציפורים באופן סדיר. זה צריך להיות מתוך אהבה, תשוקה, והרף הולך ועולה, כן? יש בזה גם מימדים של אובססיה עד כדי טירוף לפעמים, בסדר? ואתם תראו את זה. מה זה אומר להיות אובססיבי לגבי ציפורים? קודם כל, היא מרכיב בזהות שלי. להיות צפר, כשאני צריך להגדיר לבני אדם מי אני, מה אני, אז אני כל מיני דברים, בסדר? כמו כולנו, בן אדם הוא יצור מורכב ואני הרבה דברים, אבל אחד הדברים שלמעלה זה אני צפר.
בסדר? אני מתחיל קורסים באוניברסיטה ואני לא אמור להגיד את זה, אבל בדרך כלל בשיעור הראשון, השני, גג השלישי, זה יוצא ממני לסטודנטים, לסטודנטיות, או שהם תופסים אותי עומד באחד הקטעים המשעממים, ויש קטעים בהרצאות שלי שמשעממים, פתאום נעמד חיוך מתפשט על פניי כי אני שומע אדום חזה מתקתק מחוץ לחלון והוא עוזר לי, או בקיץ את הסיסי חומות בירושלים, מלא סיסי חומות והם הם, הם, הם שורקים לי בחלון ועוזרים לי לחזור להרצאה או לברוח ממנה, כן? אז זה מרכיב בזהות שלי, וזה גם מרכיב חברתי מאוד משמעותי. יואב שיושב כאן, אני איתו כמעט כל שבת בבוקר, לפני שאני רואה את אשתי אני רואה את יואב. יש צפרים אחרים, עם יונתן סיפרתי הרבה, נעלם, נחם, עודד פה ושם ועוד כל מיני, אני איתם שעות, ימים, וזה מחבר בינינו. אנחנו חברים בין היתר בגלל הצפרות, זה דבק. מצד שני, תראו את החרטומית חדת זנב הזו, לפעמים הצפרות גורמת גם ליריבות, או היא תמיד כרוכה ביריבות, כי כמו שאמרתי, צפרות יש בה גם מימד של ספורט תחרותי, כלומר מי רואה יותר מיני ציפורים בעולם, בחיים, בארץ, בחצר, בשנה, מי איתר את הציפורים הנדירות, מי יודע לזהות גם. אבל אנחנו רודפים אחרי ציפורים שעוד לא ראינו, להוסיף אותן לרשימת החיים שלנו. וזה, החרטומית חדת זנב הזאת, היא דווחה, וזו ציפור שעוד לא ראיתי אז, היא דווחה כשהייתי עם המשפחה שלי בשדה בוקר בטיול, טיול יום הולדת, והיא מדווחת מתל אפק, מרכז הארץ, די קרוב לאיפה שאני גר, אני גר בחולדה, אבל אני תקוע בשדה בוקר, שזה מחורתי, שם למדתי בתיכון, והדחף הראשון זה כמובן לנטוש את המשפחה שם, לרוץ לאוטו ולנסוע לראות אותה, אבל אני מגלה בגרות, שזה דבר די נדיר אצלי, שקשור בציפורים, אני מתאפק, אני מלווה את המשפחה שלי לאוטו, ואז אני נזכר, זה יום שבת, שביום שני אני מלמד קורסים באוניברסיטה שעוד לא לימדתי ואני באמת צריך להתכונן כי לא נעים. אז יום ראשון אני עוצר את עצמי ולא נוסע לחרטומית. יום שני אני באוניברסיטה, אני לא יכול לנסוע, ואז אני קובע עם חבר, קוראים לו מיכה, הוא גם כן מרצה באוניברסיטה בחוג אחר, שאנחנו ביום רביעי, שנינו מלמדים ביום רביעי אבל מלמדים מהצהריים, אז אנחנו ביום רביעי בבוקר נוסעים לראות את החרטומית ביחד, מוסיפים אותה לרשימת החיים, ואני ביום שלישי בבוקר קם ועושה סיבוב סביב הבית כמו ילד טוב, כמו שהבטחתי למיכה, אני מתאפק. עכשיו תבינו שכשיש ציפור שעוד לא ראינו, הגוף, אני אגיד עוד מעט, אני אשתמש במושג, אני אתאר אותו טוויץ', טוויץ' זה לעזוב את הכל ולנסוע להוסיף את הציפור לרשימת החיים, ולמה קוראים לזה טוויץ'? זה בא מאנגלית, כי הגוף נתקף באביתות והן לא מרפות עד שלא רואים את הציפור. ואני ביום שלישי, להיות צפר, כן? אני מתאפק ואני עושה סיבוב רגיל סביב הבית, גאה בעצמי, צפר גיבור, אבל אז עוד חבר אחד, חבר, רוני, נוסע אליה ושולח לי צילומים של החרטומית שהוא צילם מהטלפון הנייד, הוא ככה קרוב, ואני זהו נשבר, עולה על האוטו, שוכח את יום רביעי באוניברסיטה, יום שלישי, כן, להתכונן ליום רביעי, נוסע לחרטומית, לא רואה אותה, שעה, בסדר? ואז חבר אחר עוזר לי לראות אותה, ואני מסתובב איתה שעה, ומצלם אותה, וכיף לי, אבל פה יש את מיכה, כן, הנבגד, אני משביע את מי שהייתי איתו, ליאור, לא לגלות לאף אחד. עכשיו, כמו שהדס תיארה אותי, אני, אם אני לא כותב את הצפרות, אני כאילו לא הייתי שם, כן? אני תמיד, כמעט תמיד כותב את חוויית הצפרות בבלוג שלי, ואני מתאפק ואני לא כותב, כן? אני שומר בסוד, מנסה לשמור בסוד ממיכה,
שנסעתי. יום רביעי בבוקר אנחנו נפגשים בלטרון, מיכה מגיע מהבית שלו באזור ירושלים, נפגשים בלטרון, נוסעים ביחד לחרטומית, אבל מיכה רואה משהו מוזר, כן? אמרתי לכם, נכון, יש את הטוויץ', הגוף באביתות, ואני רגוע. והוא שואל, ואני, לא, מה פתאום, מיכה, מה? עוד כמה דקות, והוא שואל שוב פעם, ואני נשבר, ואני אומר, אבל אנחנו עושים ביחד, הכל, אני אראה לך איפה היא, הכל בסדר. אנחנו מגיעים, היא ציפור, מה הציפורים עושות? בדרך כלל נופות בלילה, יפה בלילה שבין שלישי לרביעי. עכשיו בגלל שאני לא יודע לעבוד עם המצגת, אז הראיתי לכם את התמונה, הקפצתי אותה לפני, זה מה שקרה כשמיכה הבין שאני ראיתי והוא לא, הוא השאיר אותי ותפסתי טרמפ בחזרה לאוניברסיטה. אז כן, צפרות היא חברות, היא חברות הדוקה, אבל היא גם לפעמים גורמת לדברים אחרים. היא השעון הגדול של חיי, של חיינו, של הצפרים. זאת אומרת, אנחנו יודעים איפה להיות, מתי להיות, ואנחנו מכוונים את החיים שלנו על פי השעון של הציפורים. להיות צפר זה לחיות את החיים של הציפור, ולחפש אותה, ולדעת איפה למצוא, כן? אז יש את ההפתעות תמיד, אבל יש גם את הרוטינה הזאת, את השגרה. אנחנו באפריל-מאי מסתובבים הרבה בירושלים. לראות למשל את הסבכיני צי הזה, בסדר? ציפור מדהימה, היא בדרך כלל באה באביב, חולפת אותנו באביב, בסתיו היא יותר נדירה, אבל הנה, זה השעון. השעון הגדול של חיי זה שעון הצפרות. באביב המאוחר אני בירושלים. בקיץ, סליחה, בסתיו, מיד, מעגן מיכאל, חרמשון קטן. למה אני אומר קיץ סתיו? כי נכון, אוגוסט זה קיץ, כן, כולנו מזיעים, חם לנו, בשביל הציפורים זה כבר הסתיו. הן לא מדברות בשפה שלנו, הן לא מחלקות את העונה לסתיו אביב, אבל הן נודדות, כשאנחנו מזיעים, הן כבר נודדות. הראשונות שנודדות באמצע יוני, ביצניות שחורות כנף והלאה, ואז אני בקיץ, באוגוסט מזיע לחוף במעגן מיכאל לראות את החרמשון ואת ידידותיו האחרות, ואני מגיע הביתה ואומר לקטי אשתי, הנה הסתיו פה, והיא כועסת עליי, אבל כן, ככה אנחנו מכוונים את החיים. או בחרמון, לעלות לחרמון בתחילת הקיץ, סוף האביב תחילת הקיץ, סוף מאי יוני, אנחנו בחרמון, כשאומר אנחנו זה הצפרים ואנחנו נפגשים בחרמון, בני אדם שלא ראיתי שנה, אני פוגש אותם פתאום בחרמון, כולם מתגודדים סביב הצחיחנית חרמון, חצוצרן חרמון, ירגזי חרמון, כן, אנחנו במעגל הזה של חיי הציפורים. או בחורף, מישורי הלס, אני מקווה שאני עוד אספיק השנה, זו ציפור שאני מאוד מאוד אוהב, חופמי ערבה, מוצאים אותה הרבה במישורי הלס, בנגב המערבי, בחורף, ואנחנו מתעוררים לפנות בוקר, נוסעים בקור המקפיא של המדבר, של הלילה במדבר, ומבלים איתה בוקר אחד, לפעמים שניים, שלושה, כמה שנספיק בחורף. או באז שחור. וזה, באז שחור זה מין שילוב של כל אהבותיי. שדה בוקר ששם למדתי, באז שחור אחד הציפורים האהובות עליי, ויום ההולדת שלי, גם אני אוהב את עצמי, בסדר, וכך אני מבלה בדרך כלל לתחילת אוקטובר, אני מציין את יום ההולדת בטיול בשדה בוקר, ב-2021 עם אשתי ושלושת ילדיי, בין 2021 ל-2023 הם החליטו שהם גדולים כבר והם לא מצטרפים, אז ב-2023 אני וקאטי אשתי, והולכים את המסלול שאני מכיר, וזה לא יום הולדת אם אני לא מציין אותו בשדה בוקר עם הבאז השחור, ואני מתזמן אותו, את הטיול הזה, זאת אומרת, מה זה אני מתזמן? ההורים שלי תזמנו את הלידה שלי כנראה למועד שהגוזלים או הפרחונים הם לפני פריחה, וזו התקופה הכי טובה, גם לא מפריעים להם בקן, וגם הם מאוד מאוד פעילים, גם ההורים להביא הרבה אוכל, וגם הפרחונים
מצד ימין זה צעיר פרחון, זאת אומרת גוזל לפני פריחה מהקן, לפני חיים עצמאיים, מצד שמאל זה בוגר, הם כולם מאוד פעילים, ואז אנחנו חוגגים ביחד, הם, אני והמשפחה, את יום ההולדת. אבל זה לא רק השעון הגדול, זה גם ציר הזמן. ומה הכוונה? אני אתן לכם פה כמה אירועים מהשנה החולפת שהתחברו לי לציפורים. בסדר? הציפורים איכשהו התחברו לאירועים או הסתירו את האירועים, וזה בולבול ממושקף שהופיע בתחרות ויונתן זיהה אותו, זריחה על רקע השמש הזורחת, 7 באוקטובר 2023, 6:42, שדה בוקר. בסדר? כן, פרוץ המלחמה, כאמור אני ביליתי עם קטי אשתי את יום ההולדת שלו ב-8 באוקטובר, אבל זה יום ראשון, אז החלטנו ששישי שבת אנחנו עושים את הטיול המסורתי, מתעוררים בשבת בבוקר לציין את יום ההולדת שלי מוקדם ומתחילים לשמוע את הפיצוצים וכל כל מה שאנחנו יודעים, כן? אבל בהתחלה עוד לא הבנו מה זה לגמרי, חשבנו דבר רגיל, שכנעתי אותה שאנחנו עושים את המסלול הרגיל כדי לראות את הבזים השחורים על רמת דבשון, מה שמחבר את מוביל אותנו לבזים השחורים. הבן החייל שלי מצליח להתחבר אלינו בוואטסאפ ושואל, תגידו, אתם פסיכים? לא, אתם לא יודעים מה קורה? לא, אנחנו לא יודעים. וזהו, הוא סיפר. אז כן, אז יום הולד שלי וגם פרוץ המלחמה, ציפור, בולבול, בז שחור, דוכל שחור, 6 בינואר 2022. אני לא אשאל אתכם מה קרה ב-6 בינואר 2022, יואב אולי יודע, זה דוכל שחור, ציפור מאוד נדירה והייתה מין הולי גרייל שלי, מין הגביע, אחד הגביעים הקדושים שמאוד מאוד רציתי, והיא דווחה אני חושב ב-5 בינואר אחר הצהריים או משהו כזה במושב מאור, עמק חפר. בעיה קטנה, בשישה בינואר, זה עוד מעט, עוד הפעם, זה ההזכרה לאבא שלי, בסדר? וזה בתל מונד, זאת אומרת, אני צריך להגיע בצהריים לתל מונד, אבל 15 דקות מתל מונד יש דוכל שחור. מה עושים? בסדר? אז נוסעים, בסדר? ומתפללים שמגיעים בזמן. עכשיו זה הסיפור כזה זה, כי הצלחתי לתפור את הכל מאוד מאוד טוב. יואב ורוני, חברים טובים, אמרו אותה יתום והזכרה, אנחנו ניקח אותך. השארתי את המפתחות של האוטו לבן שלי, חשבתי שהשארתי את המפתחות של האוטו לבן שלי, אנחנו נוסעים לדוכל השחור, לוקח קצת זמן לראות אותו, רואים אותו, ואז אשתי מתקשרת קצת כעוסה כי המפתחות היו אצלי. אז לאוטו, והם לא יכולים להגיע ואני לא יכול להגיע, ואז אני אומר ליואב, טוב, נגמר זמננו עם הדוכל השחור, חוזרים הביתה. קצת זועף, אבל מה לעשות, אנחנו עוזבים את הדוכל השחור במנוחה, חוזרים הביתה, אני עולה לאוטו וחוזר לאותה נקודה בערך עם המשפחה, ומגיע בזמן להזכרה לאבא שלי. ציר הזמן, ציר חיי. הקו איתי, 5 ביולי 2023, מסע הכומתה של הבן שלי, בסדר? אני לא יודע כמה מכם יודעים, כשאני הייתי בצבא זה לא היה ככה, היום הצבא מזמין את ההורים להשתתף בחלק האחרון של מסע הכומתה, זה נראה לי קצת מוזר, קצת זה, אבל הבן, הצבא הזמין, הבן ביקש, הצטרפתי למסע הכומתה. איך הצטרפתי? עם משקפת, כמובן. אז עשיתי קצת בושות לבן שלי, אבל הייתי במסע הכומתה והקו ביתי הזה ליווה אותנו והיה כיף. חופזי קטן. חופזי קטן זו ציפור לא מאוד מצויה, די נדירה. היא בדרך כלל מופיעה, כמו שאנחנו רואים אותה בצילום הגדול, בלבוש חורף. וזה אנחנו רואים מדי פעם. יש פרט ידוע בתל ברוך, מגיע כל שנה בתחילת אוקטובר, אני חושב כל שנה, ואנחנו נוסעים ורואים אותו, אבל באביב, בקיץ האחרון פתאום דווח ממאגר חולדה
כן, בבית שלי דווח פרט, התמונה היא לא טובה, לכן הוספתי את התמונה הגדולה, פרט בלבוש קיץ, שזה מחזה מלהיב, יפה יפה. זה יום ההוראה האחרון שלי באוניברסיטה, לפני פגרת הקיץ, ואני תקוע באוניברסיטה, ואפילו לא הבאתי את המצלמה איתי, בסדר? והשיעור האחרון נגמר בשש בערב, ואז אתם יודעים, שיעור אחרון באוניברסיטה, הסטודנטים באים להגיד תודה, אם יש על מה או אין על מה, אבל הם באים להגיד תודה ולשאול, אבל אני, יש חופזי קטן בלבוש קיץ ליד הבית, גומר את השיעור חמש דקות לפני, נמלט מהם, אני אומר אני אכתוב לכם אימייל, הכל בסדר, הכל בסדר, שש בערב, כן, השמש יורדת, אני נוסע למאגר חולדה, למזל לי זה בירידה, אז ככל שיורדים השמש קצת עולה, אבל אין לי מצלמה, אני מאוד רוצה לצלם, אני מגיע מירושלים, שמאל הזה למאגר, ימין הזה הביתה, השמש כבר משיקה על הגבעות, אני חותך ימינה הביתה, פורץ הביתה, קאטי אשתי מחכה להגיד לי מזל טוב על שנת הלימודים, אומר לה אחר כך, אחר כך רץ, תופס את המצלמה, נוסע כמו מטורף למאגר, מצלם אותו באור האחרון וחוזר הביתה. להיות ספר. שיחנית גמדית, אין צילום שלה. שיחנית גמדית, עוד פעם, ציפור סופר נדירה, אם תראו אותה, היא מאוד מאוד אפורה ומשעממת, יסלחו לי, בסדר? אבל לא ראיתי אותה עדיין, אז חייבים לראות אותה. עכשיו, בכל הפעמים האחרונות כתבתי את האירוע כדי שאני אזכור. 26 באוגוסט אני לא צריך לזכור, זה יום החתונה שלי, יום הנישואין. וואי וואי, בסדר? אני לא נשוי לאמיר בלבן, ומי שבילה איתו ימי צפרות, אז לפעמים זה חבל לא להיות נשוי לו, הוא בחור מצחיק מאוד, כפי שאפשר לראות, אבל ב-26 באוגוסט אין לי מועד אחר, אנחנו נוסעים, אני מבקש סליחה מקאטי, מאשתי, אבל היא כבר מכירה אותי, בסדר, סע, נסה לחזור, בסדר? אני ויואב, כמובן יש עוד הרבה, כן, אמרנו, החברות הזאת, החברות, הפגישות סביב הציפורים הנדירות, אנחנו, אני חושב שחיפשנו אותה הרבה מאוד זמן, שעה וחצי, שעתיים, בסוף היא הגיחה לזמן קצר, לא היה אפילו צילום, ואז אמיר בלבן הבין שזה היום נישואין שלי, קודם כל הוא נתן לי בעיטה, בישבן כשאני אסע הביתה, והוא ירד וכתף, עכשיו, הערה מאוד מאוד חשובה, זו חמנית מצויה, זה ציפור, זה ציפור. זה פרח פולש ואגרסיבי מאוד. כל פרח בר לא היינו כותפים, אפילו לא ליום הנישואין שלי, כן? אבל זו חמנית מצויה, אמיר בלבן יורד לשיח ובידי המצ'טה שלו, טק טק, כותף לי, כי הוא שולח אותי ואני כותף בעדינות פרח אחד והוא צוחק עליי וכותף זר שלם ולוקח אותי באוזן ליואב, שעוד פעם יואב באתי איתו ואומר לשנינו זמנכם עבר, אתה מחזיר את הבחור הזה לאשתו, והספקתי להגיע ליום הנישואין, כן? אז כן, זה גם ציר הזמן, חמש דקות, איך חוזרים אחורה? הנה, אז הצפרות, יש לי חמש דקות, הצפרות יודעת לרפא, מה הכוונה לרפא? הצילום הזה ינואר 2022, אתם יודעים, ימי הקורונה, ביחס להיום זה הימים העליזים והשמחים של הקורונה, נכון? כשאשתי, כשחליתי בקורונה, אז אשתי נעלה אותי בחדר שלנו, שבוע בבידוד, ומה שהחזיק אותי די בחיים זה הצפרות, זה הציפורים. כל יום, בהתחלה זה היה קשה ולקחתי כדור כדי לקום ו-20 דקות מהחלון לצפר כדי שיהיה משהו שיחזיק אותי, ובהמשך כשהתאוששתי ועוד היה לי קשה מאוד לקרוא, זה מה שעשיתי, דרך החלון לצפר. אבל היא גם יודעת לשגע וזה הטוויצ'ים, בסדר? אין לי עוד הרבה זמן, אבל הטוויצ'ים זה כמו שאמרתי,
מדווחת ציפור מאוד מאוד נדירה ועוד לא ראינו ואנחנו נתקפים באביתות, עולים על האוטו ונוסעים, אז יש לנו סיפורי טוויץ'ים לנו, כי לכל צפר יש סיפורי טוויץ' מכאן ועד להודעה חדשה, אין לי זמן אפילו לצפר, כן? אבל זה, היא יודעת לרפא, אבל היא גם משגעת הצפרות. כי באמצע החיים, באמצע המטלות, עולים על האוטו ונוסעים כדי לראות, וזה מגלן מצויץ בגבולות, עוטף עזה, נשר לבן גב בכפר רופין, ויש לי דוגמאות כאלה מכל הארץ, כולל אילת. לנסוע לאילת, לראות שרקק לבן גרון, שהופיע בזה, כן? ואלה גרמנים מסכנים שהגיעו מגרמניה כדי לראות כך על רחב מקור. לא אני ראיתי אותו ולא הם, אבל הכל יחסית בחיים. אז כשראיתי אותם מומללים, נהייתי כמעט שמח, אבל האומללות הייתה כאן. אז כן, שמחה, צפרות זה גם קצת שמחה לעד, אגב. אז האם הבהרתי לכם או לי, כן, הנה עוד משהו אחד אחרון. היא מציבה עוד אתגרים מטופשים ומחריבי חיים. למה אני אומר את זה? לא, יואב הוא זה שאשם בזה. היום אני מציין 1546 ימים רצף של צפרות. כלומר, כמעט, אני 3 יחידות מתמטיקה, כלומר, אני פרופסור באוניברסיטה, אבל 3 יחידות מתמטיקה, אז תעזרו לי עם זה. אבל זה כבר למעלה מ-4 שנים, שאני מתחיל כל יום בלצפר. ואז אני הולך למשפחה, מה זה הולך? אז אני עם המשפחה, אני את העבודה, הכל, אבל אני מתחיל את היום. עכשיו זה בדרך כלל בסדר, זה כיף, אבל אתם צריכים לראות אותי מצפר מטרמינל 3 לפני טיסה עם המשפחה, כשהמשפחה שומרת ממני מרחק ואני סופר מיינות דרך החלונות, כי צריך לשמור על הרצף ואין דרך אחרת. מי שלא ראה את זה, לא ראה בושת משפחה מהי. אז כן, היא מכתיבה לי גם את החיים הצפרות והיא ממלאת אותם. אז גם אחרי, אני חושב חצי שעה פחות או יותר, אני לא יודע עדיין מהי המשמעות העמוקה של צפרות. אם זה ההרצאה בחוג לפילוסופיה הייתי מנסה למצוא משמעות, אבל אני די בטוח שבלעדי צפרות גם לא יודע מה המשמעות של חיי. ודי לי בזה. תודה רבה.